שבוע שעבר, הייתי תרגומים ואני השתתפנו בכנס מאוד גדול בתחום ההייטק, HTIA, Israel High Tech Technology Association Conference, ונערך בבנייני האומה בירושלים, והשתתפו בו מעל ל-2,500 אנשים מכל רחבי העולם. ליצ'י תרגומים נתנה חסות עבורות בכנס הזה וסיפקה את כל מערך המתורגמנים. הכנס הזה היה מאוד מרשים בעיניי, הגיעו הרבה מאוד אנשים מכל רחבי העולם, משלחות גדולות, הייתה שם משלחת של 120 סינים שבאה ארצה במטרה לעשות עסקים עם ישראל, להיכנס, לבדוק ולראות את הטכנולוגיה הישראלית ולקחת את הטכנולוגיה המתקדמת הזאת חזרה לסין. גם ביבי נתניהו הגיע ואנחנו נערכנו למתרגמים סימולטניים גם מאנגלית וגם מעברית לשפה הסינית. בסופו של דבר ביבי דיבר רק באנגלית, ככה שלא נעזרנו בכל הצוות, אבל בכל זאת נערכנו. הצוות המתורגמנים שלנו תרגם גם מאנגלית לסינית, גם מעברית לסינית, גם מסינית לאנגלית, של כמה מרצים סינים שדיברו, וגם מעברית לאנגלית. בנוסף, ליצ'י תרגומים העמידה ביתן, שבו חילקנו פליירים, קושורים, ואספנו אנשים, והחתמנו אנשים להצטרף למאגר הלקוחות שלנו, למאגר המידע שלנו. זו ההזדמנות להודות גם למיכאלה ולרעות, העובדות של ליצ'י תרגומים, שישבו שם וענו במסירות לשאלות של הקהל שבא והתעניין. בסך הכל, הכנס הזה היה מצוין, חוויה מעצימה, מעשירה, ונפגשנו עם הרבה מאוד אנשים, גם לקוחות קיימים, וגם אנשים שיש פוטנציאל עסקי, וליצירת קשרים משותפים גם להמשך. בסך הכל היה מאוד שווה.